שלום, כאן דוקטור רפי רומנו. היום בסדרת ההרצאות שלנו אני רוצה להתמקד באחת הפרוצדורות המאוד מאוד שכיחות באישור שיניים, ונקראת הורדת חומר שן. צריך להבין שבמצבים שיש לנו צפיפות בין השיניים, יש לנו למעשה כמה אפשרויות שעומדות לפנינו. האחת מהן היא לקחת את כל השיניים אחורה, ועל ידי זה לפנות מקום. השנייה, לקחת את השיניים, להרחיב את הקשת ולקחת אותם קדימה, זאת אומרת לקבל קשת גדולה יותר, ואז נוצר לנו מקום. האפשרות השלישית היא לעקור שיניים, לעתים שן אחת או שתי שיניים. בשני רבעים של הפה, לעתים ארבע שיניים, כיוון שיש לנו ארבעה רבעים של הפה, ועל ידי זה אנחנו מפנים מקום. והשיטה הרביעית שעליה אנחנו נדון היום, היא שיטה שבה אנחנו מורידים פירורים, בצורה מאוד מאוד מדויקת, מחושבת ומדודה, מצידי השן. לשן יש רוחב מסוים, שאנחנו מיד נתמקד בכל המאפיינים של השן עצמה, ואנחנו מורידים... פירורים קטנים, הפעולה הזאת נקראת באנגלית STRIPPING בעברית שיוף או הורדת חומר שן. הורדת חומר שן היא נעשית לצורך השגת מקום לאישור שיניים, לעיתים היא נעשית על מנת לשנות את הצורה של השן. יש הרבה שיניים שמלידה, יש להם צורה משולשת, גדולה, לעיתים גדולה מהשן המקבילה בצד השני, ולכן ההורדת חומר שן היא לא תמיד רק לצורכי מקום, אלא גם לצורכי סימטריה או לצורכי אסתטיקה של השן. הורדת החומר שן נעשית על ידי הכנסת מכשיר לשיוף בין השיניים. המכשיר הזה אינו גורם לרגישות, לקור, לחום, הוא גורם מעט לאי-נוחות, אבל לרוב לא לכאב, כיוון שהאמייל, הזגוגית של השן, אין בה עצבים, היא דומה לציפורן. ולכן הורדה של חומר שן לרוב אינה כואבת. אלו אביזרים שאנחנו נעזרים בהם על מנת לבצע את השיוף. אתם רואים שיש רצועות שיוף, שזה כמו אה, אה, סרט, אה, שהוא ברוחב של חוט דנטלי. הסרט הזה יש לו גרגור, כמו נייר שיוף שאנחנו משתמשים אה, אה, לקיר בבית. יש דרגות שונות. של הגרגור, יש דרגות גרגור עדין, גרגור גס, יש נייר שהוא דו צדדי, זאת אומרת שאתה מכניס אותו בין השיניים, הוא ישייף גם בצד ימין וגם בצד שמאל של הנייר. יש לנו דיסקים, חלק מהדיסקים מכוערים, יש לדיסקים דיסקים עוביים שונים, יש דיסקים מדודים בעובי מסוים, כך שאם אני מכניס את הדיסק אני יודע בוודאות איזה רוחב אנחנו קיבלנו. יש, אתם יכולים לראות בצד שמאל למטה, יש מד עובי. המד עובי הזה, יש לו מספרים, ואנחנו יכולים למדוד בצורה מדויקת מאוד כמה מקום יצרנו, ובצורה כזאת בעצם לפנות בדיוק את המקום שדרוש לאישור שיניים, כאשר להבדיל, כשעוקרים שן, ברוב המקרים אנחנו בעצם מקבלים הרבה יותר מקום ממה שאנחנו צריכים, ואז אנחנו מבלים זמן רב מאוד בטיפול על מנת לסגור את הרווח העודף שאותו פינינו ולעיתים אנחנו גם גורמים כשאנחנו עוקרים שיניים לתזוזה של שיניים הרבה מעבר למה שתכננו ולעיתים גם לגרום להשפעה על הפרופיל של הפנים. אתם יכולים לראות בסרטוט שלפנינו כיצד בנויה שן, לשן יש מספר שכבות, השכבה החיצונית היא שכבת האמייל, העובי שלה הוא לרוב בין מילימטר למילימטר וחצי, לפעמים אפילו שני מילימטר, זה תלוי בגיל המטופל, תלוי בעניין גנטי. בתוך השן יש את שכבת הדנטין, שכבת הדנטין היא השכבה שבה יש קצות עצבים והיא למעשה נותנת את המזון לשן, ובפנים יש תעלה שבתוכה יש את העצבים ואת כלי הדם שמזינים את השן. השיטה הזאת נהוגה, של שיוף בין השיניים נהוגה עשרות שנים, היא נחקרה באלפי מחקרים ונמצא שההשפעה שלה לטווח קרוב ולטווח ארוך על השיניים, והיה והיא נעשית בצורה מבוקרת ונכונה, היא השפעה מאוד מאוד מינורית. היא, כשאנחנו שמים את זה על המשקל, באופציה של להשאיר את השיניים צפופות אחת על השנייה עם חוסר יכולת לנקות עם עצם בין השיניים שהולכת בזיגזג וגורמת הרבה פעמים לאובדן תמיכה של השיניים, הפרוצדורה הזאת של השיוף היא בהחלט מומלצת. אתם יכולים לראות מקרה מצד שמאל לאמצע ולסוף הטיפול, כאשר בוצע מעט מאוד שיוף בין השיניים ואתם רואים את החוט קיבוע ששומר על השיניים במקומם הסופי לאחר האישור. ישנם מספר שיטות טיפול בהם אנחנו משתמשים בשיוף, פה אתם יכולים לראות שיטת טיפול בקשתיות שקופות, במקרה הזה זה אינביזיליים, ואנחנו נכנסים עם מכשיר קטן ודק בין השיניים, יוצרים רווחון קטנטן, וברווחון הזה למעשה אנחנו מקבלים מרווח שאליו ניתן להזיז את השיניים ולפזר את הצפיפות. אתם רואים פה כיצד משתמשים בסרטון, בסרט שיוף שראיתם קודם, הסרט השיוף הזה מחליק את הפינות, נותן להן להיות ישרות. אתם רואים פה שכל פינה שאנחנו משייפים מחושבת, יש ממש מדד מדויק כמה צריך לשייף וגם באיזה שלב של הטיפול צריך לבצע את זה. לא תמיד זה מבוצע בתחילת הטיפול, לעתים באמצע הטיפול או סמוך לסופו. אתם יכולים לראות פה מקרה. שבו אה, תכננו בצורה מדויקת בכל שלב של הטיפול, מתי נכנס עניין השיוף. יש לזה היגיון כמובן, כי אנחנו מנצלים את המקום שפינינו כדי להזיז שן, לאחר מכן מזיזים את השן הבאה בתור, וככה אנחנו בצורה מאוד מאוד מדויקת מזיזים את השיניים למקום הסופי שלהם. אתם יכולים לראות כאן אה, אה, טיפול שנעשה עם ריבועים פנימיים. כאשר עוד פעם משתמשים בסרט הזה, סרט השיוף. סרט השיוף נכנס בעדינות, ללא שום כאב, בנקודת המגע, ולמעשה פותח את נקודת המגע בין השיניים. אתם יכולים לראות דבר דומה עם פלטה ניידת. הרבה מאוד פעמים אנחנו עושים טיפול עם פלטות קטנות, פלטה ניידת עם קצת קפיצים, קצת קשתות, ועל מנת לפנות מקום לשן שצריכה לזוז, שוב משתמשים בסרט שיוף הקטן. נכנס בין השיניים, לרוב לאחר מכן בודקים עם חוט דנטלי לראות שהכל פתוח, שהמשטח חלק ואין שום בעיה. מומלץ מאוד אחרי ביצוע השיוף לעשות אפליקציה של פלואור או עם משחת שיניים שעתירה בפלואור או שהשיננית נותנת כף מיוחדת מלאה בפלואור ונותנת למטופל להיות איתה במשך דקה. זה נותן חוזק לזגוגית שכרגע ביצענו בשיוף. כל שאלה, כל פנייה, כמובן אתם מוזמנים לפנות אל המרפאה, יש לכם גם באתר המרפאה סרטונים בכל עניין ומקום ליצירת קשר. תודה רבה ולהתראות.